תודה רבה שחזרתם אלינו. זו שנשארה הוא השיר הראשון שיוצא במסגרת הפרויקט המיוחד גיבורים, שיזם הזמר והיוצר גלעד שגב. אלבום שירים שמוקדש כולו לגיבורי אירועי ה7 באוקטובר ומלחמת חרבות ברזל. אז איתנו באולפן גלעד שגב, ולצדך אבי ברדה, אביה של לירון ברדה, זכרה לברכה, שטיפלה בפצועים במסיבת הנובה, היא ההשראה בעצם לשיר. אז קודם כל תודה רבה לשניכם שאתם כאן. קודם כל, אבי, אני אשמח קודם כל לפנות אליך, ספר לי על הרגע הראשון ששמעת את השיר של כמה ימים שהיינו בתוך השבעה, התקשרו אליי, שלחו לי את זה חברים של לירון, את השיר, ופשוט היינו בהלם עם כמה זה נכון, כי כבר הבנו את כל הפרטים של מה שקרה שם. ופשוט התחברנו לזה בשנייה הראשונה ששמענו את השיר. השיר נקרא זו שנשארה, משום שלירון, הבת שלך, הייתה כזאת שלא מוכנה ללכת לשום מקום לפני שהיא מטפלת בפצועים. היא נשארה שם, למרות היה לה חלון קטן שיכלה עוד למלט את עצמה, אבל היא בחרה לא, היא בחרה להישאר. כן. התחננו ללירון, מתחילת הסיפור הזה, מ-6:45 או משהו כזה, תתקפלי, תעזבי, מספיק, הבנו. כשהתחלנו להבין את כל הסיפור, והיא לא הסכימה, אבא הגיעו חברים בפצועים, והגיעו זה. אני נוסעת להביא פצועים. אמרנו לה, בשום פנים ואופן, תישארי לפחות במקום שאת נמצאת בו. ובאיזשהו שלב כבר הבנו שגם אין לאן לברוח, היא לא יכולה לברוח. וזהו, אחת ההודעות האחרונות שקיבלתי ממנה זה, אבא, יורים פה, הירי כבר פה. יש פה ירי חי לידינו, אנחנו שומעים את הכדורים. זהו, ואחרי כרבע שעה, משהו כזה, הבנתי שנגמר הסיפור. גלעד, לא מפתיע שאתה מרים את הכפפה הזאת דווקא. כאח שכול, אתה מבין את הכאב הזה של המשפחות, ואתה גם מבין את הריפוי שיש בתהליך לפעמים של יצירה, בשיר, שהוא משמש גם כן מצבה. כן. כמובן, אני לא מתיימר כל אחד והכאב שלו, אבל אני כן יכול לדעת את חלק מהמשמעויות של דבר כזה שקורה, וכן, בהחלט, הנושא של השיר שכתבתי לאחי, עכשיו טוב, הוא הוכיח לי איזה מתנה יכולה להיות כשיש שיר. זאת אומרת, ובטח במקרה כזה, שיש כזה סיפור של גבורה, כזו מורשת בעצם שצריכה להיכתב, כמובן של הסיפור של זו שנשארה, גיבורה כזאת, ועוד סיפורים, אין ספור סיפורים שפשוט אי אפשר להאמין. אמרתי, אני חושב שזו הפתעת חיי, שגיליתי עד כמה פר אנשים, כמה סיפורי גבורה יש, אין סוף, וזה סיפור באמת מדהים, כי היא יכלה כל פעם לברוח, כל פעם, וכאילו היא לא נשארה, גם מתוך אחריות לאנשים שהיא לא בהכרח הכירה. יש גבורה, אנחנו מדברים על הצה"ל, ומלמדים קוד של צה"ל, וחיילים מאוד מאוד גיבורים, אבל הגבורה הזאת גם שבאה מהאזרחים, מאנשים שהיו במסיבה. אני מסתובב בעולם, אני לא חושב, אתם יודעים, היו כל מיני אנשים בתולדות האנושות, אבל שילוב כזה של אנשים שמצד אחד באים כדי להפיץ אהבה בעולם, ומצד שני, ברגע האמת, הם נהיים כאלה לוחמים וכאלה גיבורים, אני לא בטוח שהאנושות עוד המציאה אנשים כאלה, וזה מילא אותי בהשראה, והאנשים בארץ ובעולם, כולם הגיבו לטקסט בצורה כל כך חזקה, בזכות סיפור הגבורה, ולקחנו את זה הלאה פשוט. ספר לנו קצת על תהליך היצירה, בעצם על כל הפרויקט. זה בעצם השיר הראשון. זה השיר הראשון מתוך פרויקט. זאת אומרת שיש עוד צפויים... כן, זה השיר שבחרנו להיות ראשון בגלל הסיפור המדהים הזה, שהוא סיפור שקרה באמת, זה לא סיפור. וזה התגלגל, זאת אומרת, זה כמובן פרויקט ללא מטרות רווח, זה כל ההכנסות ליישובי העוטף ולנפגעים, והפרויקט הזה בעצם התגלגל, זה התחיל מהטקסטים האלה ברשתות, שהרשתות יש להם את הדרך שלהם, ואז הייתה איזו ציפייה, כנראה בגלל הסיטואציה שאני אלחין, אז נכנסתי עם גלעד שמואלי, והמפיק שלי שותף לפרויקט הזה, ובעצם התחלנו לכתוב ולהלחין את השירים, זה מאוד זרם, אומרים שהתותחים מורמים, המוזות שותקות, אבל פה זה לא היה מקרה. אני חושב שפשוט יש המון השראה באוויר, המון השראה. אבי, אחרי שמעכלים את האבל הזה ועוברים את השלבים השונים, גם כעס יש שם בטח ללא ספק. יש גם גאווה? היום אתה מסתכל אחורה? יש גאווה עצובה. כי לירון הייתה מוקפת, אנחנו גילינו את זה
זאת אומרת, ידעתי שללירון יש המון חברים, אבל לא האמנתי עד כמה. כי הגיעו מאות אנשים שבאו ואומרים לך, זאתי החברה הכי טובה שלי. כאילו, אתה יודע להקל חברה 1, 2, 5, 10. אני מדבר על מאות שהיא ידעה תאריכי לידה שלהם, תאריכי לידה של האחים שלהם, אירועים שהיו להם. זה היה לא יאומן. זה רק גאווה. זה מה שנשאר לנו. כמה אמרו על הדור הזה, שזה דור של אינסטגרם, ודור של יח"צ, ודור שלא מעניין אותו כלום חוץ מעצמו, ואז פתאום בא האירוע הזה, ואנחנו ראינו באמת התגייסות מטורפת, מעשי גבורה עילאיים, שבאמת ייכתבו בספרי ההיסטוריה של אנשים צעירים, חבר'ה בני 20, 25, 30, שפשוט הצילו כל כך הרבה אנשים, והקריבו את עצמם בשביל שאנשים אחרים יחיו, וזה פשוט באמת, זה לא יאמן. דור שבאמת הוכיח את עצמו מעל ומעבר. ממש ככה. וגם מנוגד לכל אינסטינקט אנושי. בסופו של דבר, רוב האנשים, ברגע שנמצאים במצב סכנה לחייהם, האינסטינקט הראשוני שלנו לקחת את הרגליים ולברוח משם. ואני לא מפסיקה לחשוב עליכם כמשפחה, איך מחנכים ילד לשים את טובת הזולת לפני טובתו. כלומר, אם אני מסתכלת, אפילו בהגדרות הכי ברורות של אלטרואיזם, זאת ההגדרה. זאת ההגדרה, כלומר, אתה יודע שאתה במצב סכנה, אתה יודע שיש סיכוי שתיפגע, ואתה עדיין ממשיך מאיפה מגיע הדחף הזה. אני שואלת אותך כהורה, זה פשוט מדהים. אתה חשבת שזה קיים שם? אני לא חשבתי שזה קיים בצורה כזאת, ופשוט... לירון גם, ראיתי בסרטונים, ראיתי את כל מהלך הדברים, את כל השעתיים שהיא... רואים את זה? יש לי את זה בסרטונים. וואו. כן, שאתה רואה בהתחלה, ממש, ברבע שעה הראשונה, את הפחד, את גורם ההפתעה שהיא לא הבינה מאיפה זה בא לה, ולאט לאט היא מתחילה להפנים ולהקל את זה, ומתחילה לחלק הוראות, וזאת לירון. מתחילה לחלק הוראות, ואתה תעשה ככה ולך תביא את ההוא. ואתה מדבר איתה ואומר לה לברוח, והיא אומרת לך שהיא נשארת? כן, היא אומרת לי, אין כזה דבר. זאת אומרת, גם לאח שלה, הוא דיבר איתה, הוא היה בתאילנד, הוא מ"פ בגבעתי, והוא אומר לה, לירון, תתקפלי. אומרת לה, בשום פנים ואופן. והוא אומר גם בעצמו, זה היה מפתיע אותי אם היא הייתה מסכימה להתקפל. אבל איך אתה כהורה, איזה חוסר אונים זה שאתה יושב שם והיא שם? אין לך מה לעשות. והדבר היחידי שהטריד אותה לגבינו, אבא, אל תספר לאמא כלום, שהיא לא תדאג. ייגמר אחר כך, וזאת לירון. אבי, בזמן שאנחנו שולחים את גלעד להצטרף לאריאל טוחמן הנגן ולשיר את השיר, זו שנשארה, רק נגיד לך תודה רבה שבאת לספר את הסיפור של לירון ברדה. סיפור כל כך חשוב שאני בטוח שעוד נמשיך ונעסוק בו ונספר אותו. אני מתארת לעצמי שיש לא מעט משפחות ואנשים שרוצים גם להודות ללירון. אני רק אוסיף עוד מילה שאני חושב שהאקטים של הגבורה הם כביכול אקט שקרה והסתיים. אבל אקט של גבורה יכול להימשך. זה הכל תלוי בעצם בנו, זה תלוי באנשים שרואים אותנו, שבעצם אקט הגבורה הוא השראה, הוא משהו שממשיך הלאה, וזה הדבר שהכי יכול לרפא את כולם, אז תודה. תודה לך, רגע. אנחנו עומדים לשמוע את השיר זאת שנשארה, אריאל טוחמן וגלעד שגב. בבקשה. כשהם הגיעו על מרכבות סינר, היא זו שנשארה, זו שנשארה, ללא נשק, ללא כל הגנה, רק כוח מרפא, כוח אהבה, והיא יכלה ולא ברחה, והיא יכלה ולא ברחה, כי אש אולי תיקח חיים, אבל היא לא תשרוף את הלהבה, אש לא תפגע במי שהפכה להיות לאהבה. הזמן יחלוף, הזמן יחזור, והיא תהיה זו שנשארה, זו שנשארה. כשהם הגיעו מפלצות קנאה, היא זו שבחרה, זו שבחרה להציל חיים
לגעת באנשים של אהבה שאהבה בעין הסערה, והיא יכלה ולא ברחה, והיא יכלה ולא ברחה. כי אש אולי תיקח חיים, אבל היא לא תשרוף את הלהבה. אש לא תפגע במי שהפכה להיות לאהבה. הזמן יחלוף, הזמן יחזור, והיא תהיה זו שנשארה, זו שנשארה. כי אש אולי תיקח חיים, אבל היא לא תשרוף את הלהבה. אש לא תפגע במי שהפכה להיות לאהבה, לאהבה. זו שנשארה, זו שנשארה. גלעד שגב, אריאל טוחמן, תודה רבה. אבי ברדה, כל כך קשה לראות אותך מהצד השני של השולחן ולא לחבק אותך. אנחנו איתך עד כמה שאפשר. לזכרה של לירון ברדה. תודה.